מתי תהיה הגאולה? אנחנו מחכים כל רגע ואנחנו לא יודעים אבל מה שכן לפני, לפני הגאולה קורים דברים ברוחניות קורים דברים מאוד עמוקים אחד הדברים זה גדל, מתגבר מאוד הבלבול הבלבול בעולם אנחנו רואים את זה גם אצל גויים גם אצל אומות העולם גם אצלנו בכלליות בפרטיות מתגבר הבלבול זה חלק בעצם מההנהגה זה חלק מההנהגה של הגאולה. בתוך כל זה באמת קורים הרבה דברים טובים. אחד הדברים הטובים שקורים זה שהאדם מגיע למצב שהוא רואה, אם אני לא מתקרב לקדוש ברוך הוא אין לי מה לעשות, אני כבר לא יודע, אני כבר לא יכול להסתדר בשום כיוון. זו הבחינה שכתוב, ב, יש משנה בסוף מסכת סוטה. אין לנו על מי להישען אלא להבין בשמיים, זה הכוונה על הגאולה, על זמן הגאולה. כי אחד מהנקודות של ההכנה זה לא שאנחנו, אנחנו לא נפעל את הגאולה. אדם לא יכול לעשות שתהיה גאולה. אנחנו, אנחנו צריכים רק להתכונן לגאולה שתהיה. ומה היא ההכנה? ההכנה זה רק להתחבר אל הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, פשוט, הכי פשוט בעולם, בלעדיך אני לא מסתדר פה. זהו, זה הכל, זה לא צריך יותר מזה. מי, שעומד, מי שמבין, כמה שאדם מבין, אם אתה לא עוזר לי, אני לא מסתדר פה, אז הוא כבר מוכן למשיח. כי זה כל, ה, כל הנקודה. כל, כל, כל הנקודה, שהאדם, כל עוד האדם מרגיש שהוא יכול להסתדר והכל בסדר, טוב אני צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, אני לא יכול לעשות הכל לבד, 50% אחוז, 50% אחוז, 50% אחוז אני אעשה, אומר לקדוש ברוך הוא 50% אתה תעשה, ביחד נסתדר, זה, זה היה טוב כל הדורות אבל לא לפני הגאולה, לפני הגאולה כל התהליך זה לעבור 150 אחוז ל-100% אחוז, זה כל, כל התהליך של הגאולה להכיר בעצם עד כמה אנחנו לא יכולים להסתדר ולא עכשיו, ב, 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 ה, כשה, הצ, הצדיקים כבר משיגים שבאמת לא חמישים אחוז, חמישים חמישים זה לא הולך אבל בוא ניקח ארבע חמש אחוז אני עושה, אומר לקדוש ברוך הוא תשעים וחמש אחוז אתה תעשה, הוא אומר זה אתה צדיק, הקדוש ברוך הוא אומר אתה צדיק גדול מאוד שאתה משיג את זה, אבל אתה, זה, לא, זה עדיין לא הכנה לגאולה, להיות צדיק כן אבל לא להיות מוכן לגאולה, גאולה זה להבין לראות, לזהות, אני לא מסוגל, אני לא יודע, כל יום אני מתבלבל במקום אחר, אני לא יודע מה, איזה שטויות אני הולך לעשות מחר בבוקר, ת, תרחב עליי, תעזור לי, רק אתה יכול לעזור לי. זה נקרא, הנקודה הזאתי, זה לכאורה נגיד משהו שחולק על רבי נחמן מברסלב, אבל אנחנו אומרים רק לכאורה, שזה הנקודה הכי גבוהה בקדושה זה שאדם זוכה להתייאש, ייאוש זה הנקודה הכי גבוהה בקדושה, לכאורה לכאורה זה חולק על רבנו, רבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל, הפוך רבנו אומר שיא הקל... הירידה והנפילה של האדם זה שאדם מתייאש, עכשיו אנחנו באים לחלוק על רבי נחמן, לא זה לא מתאים אנחנו לא עד כדי כך אה, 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 חוצפנים לחלוק על רבי נחמן מברסלב, אבל באמת ניישב את זה שאלו ואלו דברי אמת, באמת יש ייאוש שהוא כולו קודש, שהוא שיא הקדושה, מה זה ה... הייאוש בקדושה? כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני מעצמי התייאשתי לגמרי, אני לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני לא מתייאש ממך, זה נקרא יושב בקדושה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.